שלום, אני עמרי קרן לפידות, מאחים יוגן בתל אביב, והיום עם סרטון קצר על עדשות, קצת מושגי יסוד, קצת ניפוץ מיתוסים וקצת הסבר על מה אומרים כל המספרים האלה. אז בואו נתחיל. אז הנתון הבולט ביותר בעדשות, הנתון הראשון שכל מי שעוברת או עובר למצלמה בעלת עדשות מטורפות נתקל בו, הוא האורך הפוקלי. לצורך העניין, עדשת סיגמה 50 מילימטר. מה אומר המספר הזה בעצם? אז האורך הפוקלי הוא בגדול מספר די פשוט, הוא מעיד על המרחק של המרכז האופטי של העדשה מהחיישן. ככה פשוט, עדשת 50 מילימטר, המרכז האופטי שלה יושב 50 מילימטר מהחיישן, עדשת 100 מילימטר, המרכז האופטי שלה יושב 100 מילימטר מהחיישן, וזהו, פחות או יותר. כמובן שעם השנים ועם התקדמות מדע האופטיקה, זה לא משהו שתמיד ניכר, עדשת ה-50 הזאת ארוכה מאוד, ולפעמים נראה כאילו המרכז האופטי שלה יושב במקום קצת אחר, היא למעשה גדולה, כמו עדשת ה-100, אז כל מיני דברים השתנו, אבל העיקרון הזה חשוב. עכשיו תשאלו, איך זה משפיע על זווית הראייה? הרי כולנו יודעים שעדשות בעלות אורך פוקלי קטן, מספרים נמוכים, הן עדשות רחבות יותר, עדשות בעלות אורך פוקלי גדול, מספרים גבוהים, הן עדשות טלסקופיות יותר. למה זה משפיע על זווית הראייה, ואיך כל העניין של קרופ פקטור נכנס פה? אז אני מסביר. זווית הראייה נקבעת בחיבור של האורך הפוקלי עם גודל החיישן. אז הנורמל, אורך המוקד הנורמלי, שממנו אנחנו בעצם מפרידים לעדשות רחבות לעדשות טלסקופיות, נקבע לפי גודל החיישן, והוא למעשה באותו האורך של האלכסון של גודל החיישן. לצורך העניין, בחיישן של 24 על 36 מילימטר, אורך האלכסון הוא פחות או יותר 43 מילימטר, וזה יהיה הנורמל האמיתי של המצלמה. 50 הוא מספיק קרוב. כאן יש איזו אסכולה שטוענת שעד 35 זה עדיין נחשב נורמל, ואני לא הולך להתווכח. רוצים את זה ככה? יאללה. עד 35 יהיה גם נורמל. אגב, אם תרצו מידע נוסף על הנורמל במצלמות שונות, בגדלי חיישן שונים, אפשר ללכת לסרטון שמקושר פה. עכשיו, אם ניקח עדשת 50 ונשים אותה על מצלמת מייקרו פור תרדס, היא תיתן לנו עדשה טלסקופית, משום שאורך המוקד נשאר זהה, אבל גודל החיישן קטן. אם ניקח עדשת 50 ונשים אותה על מצלמת פורמט בינוני, היא תיתן לנו זווית רחבה. שוב, האורך הפוקלי נשאר זהה, אבל גודל החיישן גדל, כך שהיחס בין האורך הפוקלי לגודל החיישן משתנה. אנחנו נעבוד בסרטון הזה במושגים של פול פריים, משום שזה הסטנדרט בעולם שלנו, גם הקרופים תמיד מתוארים ביחס לפול פריים, וככה הכי קל לעבוד. אז בואו נתחיל לדבר קצת על אורך פוקלי. בצד הימני שלי יושבות העדשות הטלסקופיות, יש לנו כאן קנון 400, סיגמה 150-600, ניקון 70-200, קנון 100, ניקון 105, ופנסוניק 45. עכשיו, 45 אמנם נחשב נורמל בפול פריים, אבל על הפנסוניק הוא שווה פחות או יותר ל-90, בגלל שהחיישן שלה קטן יותר, אז העדשה הזאת נמצאת בגזרת עדשות הטלה. העדשות הרחבות, בהן האורך הפוקלי קטן מ-50, הן הלאווה 15, סיגמה 12-24, טוקינה 10-17 פישאי, תכף נדבר גם על איך פישאי נכנס פה, והקנון 24 טילט שיפט, גם על האלמנט הזה תכף נדבר. ובאמצע יש לנו עדשות שנקראות זום סטנדרטי, סטנדרט זום, עדשות שמכסות טווח שהוא גם רחב יותר מ-50 וגם ארוך יותר מ-50, ה-24-70 של ניקון, עדשה קטנה מאוד כי היא עדשת קולפסיבל, זאת אומרת היא גם מתקפלת עוד לאחסון. יש לנו כאן את הפנסוניק 24-105 החדשה, גם היא יודעת לצאת החוצה, ואת הקנון 24-105. כל העדשות האלה נותנות לנו אורך פוקלי רחב יותר מהנורמל וארוך יותר מהנורמל. עכשיו דיברנו על עדשות זום, כשהחלק השני במשוואה הוא עדשות פריים. ההבדל, לעדשות זום יש יותר מאורך פוקלי אחד, זאת אומרת הן נעות על איזשהו ספקטרום של אורכים פוקליים. עדשות פריים לעומתם לא יודעות לעשות את התנועה הזאת. ה-24F3.5 או הלאווה 15, כמו גם הניקון או הקנון 400, לא יודעות להזיז את אורך המוקד שלהן, ולכן לא יכולות לשנות את זווית הראייה על גודל חיישן נתון. אלה נקראות עדשות פריים. זום לא אומר שום דבר על הטווח הטלסקופי של העדשה, למרות שכך לפעמים מקובל לחשוב. לסיגמה 12-24 יש לצורך העניין יותר זום מאשר לקנון 400 שהיא עדשת פריים. זה לא אומר שום דבר על העניין הטלסקופי.
מה זה עדשה טלסקופית ומה ההפך שלה? אז עדשה טלסקופית היא עדשה שאורך המוקד שלה ארוך יותר מ-50. לצורך העניין, אני קונה 105, היא עדשה טלסקופית. עדשות 85 הן עדשות טלסקופיות. 70-200 היא עדשת זום טלסקופית, משום שהיא יודעת גם לזוז על אורכי המוקד, אבל היא גם ארוכה יותר מ-50. ה-150-600 היא עדשת זום סופר טלה, והקנון 400 היא עדשת פריים סופר טלה. עכשיו, סופר טלה זה עניין אולי מסחרי לחלוטין, פשוט יותר טלסקופיות מעדשות הטלה הפחות טלסקופיות. אין פה ממש עניין. כל מה שמעל 50 הוא עדשת טלה פחות או יותר. אז אם לעדשות האלה קראנו עדשות טלה, כל העדשות האלה נקראות עדשות וייד, עדשות רחבות, כאשר יש בהן גם עדשות פישאי. עכשיו בואו גם נפרק פה איזה עניין. זה לא שמאורך פוקלי מסוים עדשה הופכת לפישאי. עדשת פישאי היא עדשה עם אופטיקה ייחודית שלא מנסה לשמור על קווים ישרים. לצורך העניין, אם תיקחו מצלמה, היא תהיה מפולסת לחלוטין מול קו האופק, קו האופק יהיה ישר וכל שאר הקווים יהיו מעוגלים. זה המאפיין האופטי של עדשת פישאי, זה גם מה שמאפשר לעשות אותן מאוד רחבות ובמחירים יחסית צנועים, גם בגודל יחסית צנוע, זה משום שלא צריך כמעט שום תיקון אופטי על מה שהעדשה נותנת, פשוט כי אין את היומרה הזאת. לעומתה, עדשת ה-1224 הזאת של סיגמה היא עדשה גדולה, כבדה, בעלת אלמנט קדמי שיוצא החוצה ולא מאפשר פילטרים, כל זה כדי לאפשר לה את היכולת גם לצלם בזווית מאוד מאוד רחבה וגם לשמר את הקווים ישרים ככל האפשר. היא אגב עושה עבודה מאוד יפה באספקט הזה. אם אנחנו כבר בעדשות הרחבות, יש לנו כאן את הקנון טילט שיפט 24. מה טילט שיפט אומר? זה אומר שהעדשה יודעת להניע את המערך האופטי ביחס לחיישן. בכל העדשות האחרות כאן, המערך האופטי יושב ישר, מיושר, מקביל אל החיישן, ובעדשה הזאת יש לנו את אפשרות הטילט, שבהזזה של הידית הזאת, מאפשרת לשנות את מערך היחסים, לשנות את הזווית של האלמנטים האופטיים אל החיישן, מה שמאפשר הצבה של מישור הפוקוס באלכסון. לצורך העניין, עם עדשת טילט שיפט, אני יכול להגיע למצב שבו קצה השולחן, קצה העדשה הזאת והפנים שלי בפוקוס, כאשר כל מה שנמוך יותר לא נמצא בפוקוס. מאוד מעניין, משמש לשימושים מאוד ייחודיים. עוד מה שיש לעדשה הזאת להציע זה מנגנון של שיפט. מנגנון השיפט משאיר את העדשה המקבילה לחיישן, אבל מזיז את כל המערך ביחס לחיישן למעלה או למטה, ימינה או שמאלה. מה שזה מאפשר, נניח, במקום להרים את המצלמה בזווית כדי לצלם מגדל, אפשר פשוט להזיז את העדשה כך שהקווים לא יתעוותו. זו עדשה פופולרית מאוד בצילומי ארכיטקטורה. זה מאפשר גם פנורמות, זה הרבה יותר קלות לחיבור, בגלל שאין את העיוות הזוויתי שנוצר עם הזזת המצלמה ביחס לאובייקט. עדשות טילט שיפט הן עדשות פריים, בדרך כלל יקרות מאוד, בדרך כלל איכותיות מאוד, וזה משום שהן משמשות לחלק יחסית נישתי וצר של השוק, שפשוט לא מוכן לקבל פשרות. עוד עדשה מעניינת בהקשר הזה, היא עדשת הלאווה 15 שיפט מקרו, שם מאוד ייחודי לעדשה כזאת, בגלל שזו באמת עדשה מאוד ייחודית, שמכילה כל מיני יכולות שלא נוטות לבוא ביחד. אז כמו הקנון, יש לה גם מנגנון שיפט. זה מנגנון קצת פחות עדין, עם קצת פחות פינס מהקנון, זה כמובן מתבטא גם במחיר. עוד עניין, זה שיש לה את היכולת לייצר מקרו של אחד לאחד, תכף נסביר מה זה אומר. והיא בצמצם 4. עוד דבר אחד שאולי חשוב לומר על העדשה הזאת, זה מה שנקרא עדשה טיפשה. זאת אומרת, אין לה חיבורים אלקטרונים, זו מתאימה לסוני, פשוט כי ההברגה המכנית מתאימה לסוני, ובהכל שולטים באופן ידני בפוקוס ובצמצם. אבל זו באמת עדשה שמשלבת יכולות מאוד מאוד ייחודיות, וזה למעשה ההתמחות של לאווה, שמייצרת עדשות שבאמת לא קיימות בשום מקום אחר. אם כבר דיברנו על מקרו, אז עדשות מקרו קיימות, המילה מקרו מופיעה גם בחלק מעדשות הזום וגם בכמה עדשות פריים, כאשר בדרך כלל עדשות זום יגיעו ליחס מקרו של סביב 1 ל-2, 1 ל-3, ועדשות פריים יגיעו ליחס מקרו של 1 ל-1. מה אומר יחס 1 ל-1? זה אומר שהעדשה יכולה לפקס כל כך קרוב לאובייקט, עד שגודלו של האובייקט יהיה כגודל ההיטל על החיישן. זאת אומרת, העדשה תקרין אור, בדיוק בגודל האובייקט, אם אנחנו מצלמות או מצלמים נניח גרגר אורז, על החיישן ייפול אור שיתאר את גרגר האורז בגודל מלא. זה בהגדלה של 1 ל-1 וזה מחייב כמובן פוקוס מאוד קרוב. בהקשר הזה צריך להבחין
בין גדלי החיישן, כי יחס האחד לאחד נכון לכל גדלי החיישן. מה שאומר שעל חיישן פול פריים עדיין נקבל גרגר אורז בגודל של גרגר אורז. כמו על חיישן מייקרו פור תרדס. אבל חיישן הפול פריים שגדול פי 4 בשטחו, גרגר האורז ימלא רק חלק קטן מהחיישן, בעוד שבמייקרו פור תרדס הוא ימלא כמעט את כל החיישן. מה שכביכול מאפשר הגדלה גדולה יותר בחיישן מייקרו פור תרדס, לזה צריך להוסיף גם את גודל המערכת לצורך העניין, זאת עדשת פנסוניק 45 מקרו, שמקבילה פחות או יותר מבחינת זווית הראייה ל-100 מקרו הזאת, מוסיפה גם ייצוב ויכולה לבוא על מצלמות קטנות בהרבה, מה שמרכיב קיט מקרו שהוא גם קטן יותר וגם מגיע כביכול להגדלה גדולה יותר, לפחות ברמה הפרקטית. עניין אחרון, עדשות הן יותר מהמספרים עצמם. לצורך העניין, עדשת הקנון 50F1.4 הזו, דומה מאוד במספרים לפנסוניק S-Pro 50F1.4 החדשה. עם זאת, אפשר לראות מאוד בקלות שמדובר בעדשות שונות מאוד גם במימדים, ומי שילך לבדוק את המחירים שלהן, יגלה שגם שם ההבדל הוא אסטרונומי. זה משום שזו עדשה ישנה הרבה יותר, בעלת עיצוב אופטי סימטרי או דאבל גאוס או פלאנר, יש לו כל מיני שמות. זה עיצוב ישן מאוד שמצטיין בחדות בצמצם סגור, אבל די מתקשה בצמצמים הפתוחים, מביא איתו המון הפרעות אופטיות כמו חוסר חדות, כמו קרומטיק אבריישנס וכיוצא בזה. העדשות החדשות, אם מדובר ב-51.4 החדשה של פנסוניק, אם ב-51.4 של סיגמה, הן גדולות יותר ומשתמשות באלמנטים מתקדמים יותר כדי לבטל את ההפרעות האלה. ככה העדשות האלה יוצרות תמונה איכותית הרבה יותר, למרות שמבחינת מספרים הן זהות. למידה נוסף על העדשות האלה, אפשר ללכת לקישור ששמנו על העדשות הנורמל, גם העניין הזה מדובר שם. אז זהו, זה פחות או יותר הבסיס להבנה של מה אומרים כל המספרים המוזרים האלה שמופיעים על העדשות שלנו. מה ההבדל בין 7200 ל-150-600? למה ל-1124 יש יותר זום מל-400 וכיוצא בזה? עניין אחד שאולי שמתם לב שנעדר מהסקירה הזאת הוא כל מה שקשור לצמצם, נושא מאוד חשוב, ולכן הוא מכוסה בסרטון אחר שלנו שאפשר לראות כאן בקישור. מערכים יוגן בתל אביב עם כל מה שצריך לדעת, לפחות בתחילת הדרך על עדשות, אני עמרי קרן לפידות. להתראות.